גבירותיי ורבותיי, ערב טוב, כאן הדויטשלנד הלה, 8,000 מקומות ישיבה וכ-6,500 צופים. מתוכם הייתי מעריך כ-4,000 עד 4,500 ישראלים. האולם הזה מיועד בדרך כלל לתצוגות רכיבה על סוסים, לקונצרטים ולהופעות של זמרים. וזה ניכר בסידורים למשחק כדורסל, כשרבים מאוד מן הצופים, ובעיקר ישראלים, יושבים ממש על גבולות המגרש, מבלי שתפריד גדר בינם לבין המגרש. לא הייתי אומר שהסדר הגרמני חוגג כאן. הייתי אולי משתמש במילים יותר בוטות לגבי ההמולה הנוראה שנערכת עכשיו על המגרש, אבל לא זה ענייננו כרגע. ריאל מדריד בהרכב הטוב ביותר שלה תשחק בתלבושת לבנה. מכבי תל אביב אף היא בהרכב הטוב ביותר שלה בתלבושת כל צהובה. החמישיות של שתי הקבוצות אין בהן שינוי. אחר הצהריים חשבו שהמאמן הספרדי אולי ינסה להפתיע, להוציא את רנדי מייסטר מן ההרכב ולהכליל את איטוריאגה, אבל החמישייה כפי שנמסרה ברגע זה היא ויין ברבנדר, וולטר שרביאק, חואן אנטוניו קורבלן, רפאל רוליאן ורנדי מייסטר. מכבי תל אביב, אולסי פרי, מוטי ארואסטי, מיקי ברקוביץ', לו סילבר וארל וויליאמס, הגם שאני רואה את ג'ים בורטרייט עומד החן, אבל הוא ייכנס בשלב מאוחר יותר. הכל ערוך ומוכן עכשיו לטקס הצגת השחקנים, שחקני שתי הקבוצות האלה, שזה להן המשחק ה-19 ביניהן מאז 1968. שתי קבוצות שמכירות היטב אחת את השנייה, וקשה מאוד להפתיע. קשה מאוד לכל מאמן להפתיע הן בטקטיקה והן בחילופים שיעשה את המאמן השני. הכל צפוי ונתון. שתי קבוצות שעל הנייר, לפני המשחק, על הנייר, טובים יותר סיכוייה של מכבי תל אביב. אבל הניירות יונחו הצידה. אין שום חשיבות לתחזיות שלפני המשחק. זהו משחק אחד, משחק גמר, 40 דקות שהכל יכול להיות בהם. 4,000 צופים ישראלים באו הנה להניף סגלי צהוב כחול ותכלת לבן כדי לתת למכבי תל אביב את הגיבוי שהיא ראויה לו. בתחנות רכבת, בשדות תעופה וברחובות ברלין ראינו אותם היום הזה, ישראלים שנקפצו ובאו מכל רחבי אירופה. וגם אם יש כמה ציניקנים ביניכם שאומרים מהי הרגשה של שותפות למשחק כדורסל, בכל זאת יש כאן תחושה של שותפות, של יחד, גם אם זה רק משחק כדורסל, כי זה לא רק משחק כדורסל, זה משחק הגמר על גביע אירופה. ואם הייתה הדרך אל המשחק הזה ארוכה, קשה, לפעמים מלאיבה, לפעמים מכאיבה, הנה זאת הייתה המטרה. עכשיו הם 40 דקות מחוץ המטרה, שהוא גביע אירופה הניצב על השולחן, על שולחן המזכירות, מצוחצח ומבריק. הוא כבר היה שנה אחת בתל אביב, ועותק שלו מונח בארון הגביעים שם. הוא כבר היה 6 פעמים בארון הגביעים של ריאל מדריד, בהיכל הספורט ובאצטדיון של דון סנטיאגו ברנבאו, בחנרליסימו אבניו במדריד. הגמר ה-23 של אירופה, ובפעם השנייה הופיע בו מכבי תל אביב. ...12 קבוצות נטלו חלק במשחק הגמר. ריאל מדריד נטלה את הנתח הגדול ביותר,
12 פעמים בגמר, יותר מכל קבוצה אחרת. היא מספרזה, עם 10 הופעות בגמר, כולן בשנות ה-70. ואולי ההופעה של מכבי תל אביב וריאל היום, שבפעם הראשונה מאז 10 שנים היא מספרזה לא בגמר, אולי היא מבטיחה משחק יותר מרתק, יותר מלהיב. והרעש מפריש את האוזניים שלנו, אני מקווה שאתם מצליחים לשמוע אותנו. Der Europapokalgewinner, 21-facher israelischer Meister und 17-facher israelischer Pokalgewinner. ואחת פעם אלופה, 17 פעם מחזיקת גביע המדינה. ושוקי שוורץ, מספר 5, ראשון אל המגרש. Junioren-Nationalspieler Nummer 6, Hanan Drobisch. חנן דובריש, מספר 6. Der 29-fache Nationalspieler Nummer 7, Motti Arosti. מספר 7, שחקן הנשמה, מוטי ארוסטי. אולסי פרי, 209 סנטימטרים של רצון עצום, והקהל אוהב גם את מספר 9 מיקי ברקוביץ'. חנן קרן, מספר 10. שמואל זיסמן. Wir begrüßen die Nummer 12, den 11-fachen Nationalspieler Lou Silver. לו סילבר, האיש שהצטרך לעצור את שטרביאק. וארל וויליאמס מכה ביד ימין על ידי השחקנים. והקפטן, האיש שיכול להניף את גביע אירופה בעוד 40 דקות, ג'ים בורטרייט גיפו. המאמן של מכבי תל אביב, המשחק האחרון שלו כמאמן מכבי תל אביב, רלף קליין. הדגלים בלבן של ריאל מדריד מתחת למצלמה שלנו, כ-60 אוהדים באו, והם מציתים עכשיו זיקוקי דינור ומניפים את הדגלים לכבודו של השחקן הגדול הזה, ויין ברבנדר. גם הוא יכול להניף בעוד 40 דקות את גביע אירופה. Wir begrüßen José Kirikayata, Junioren-Nationalspieler. Wir begrüßen Nummer 6, Fernando Romay, 13-facher Nationalspieler. Fernando Romay. Wir begrüßen den 20-fachen Nationalspieler Nummer 7, José Llorente. José Luis Llorente, האיש שעשה כל כך הרבה צרות במדריד למכבי תל אביב, גם הוא פצוע ביד שמאל שלו. מספר 9, לואיס פראדה. Die Nummer 10 ist Walter Czerbibiak. ועכשיו מגיע וולטר צ'רביאק. Dreimal Europa-Auswahl, das ist die Nummer 11, Juan Torbayan. חואן אנטוניו קורבלן, המהיר והזריז, מספר 11. אחד המסוכנים בשחקני ריאל היום, שצריך יהיה להשגיח עליו בשבע עיניים, רפאל רוליאן. ורנטי מייסטר, עם 2 מטרים ו6 סנטימטרים. ועדר הצלמים שמסתובב עכשיו על המגרש ללא שום פיקוח והשגחה,
אני מקווה שבתוך כדי המשחק יהיה מישהו שיצליח לומר להם היכן להיות ולמה. השופטים מילאן יהודה מצ'כיה והאיטלקי מאוריציו מרטוליני, שופט צעיר שהופתע בעצמו מהמינוי שלו. המשקיף הבינלאומי הוא מגרמניה, וכמובן שכל חשובי ההתאחדות הבינלאומית לכדורסל נמצאים כאן. ריאל מדריד, השמות המפורסמים והידועים לכם, ומכבי תל אביב, מפורסמים וידועים בכל רחבי היבשת, לא פחות. יהודה מצ'כיה ומרטוליני מאיטליה. המשחק שינהל את עונת גביעי אירופה, המשחק החשוב ביותר באירופה, גמר גביע אירופה בכדורסל. הבוקר בתדרוך לשדרים הזהירו אותנו הזהר שוב וחזור שהמשחק יתחיל בדיוק בשעה 8, בדיוק. השעה כבר 8:06. אבל מה שמדאיג אתכם ואותנו הוא לא מתי יתחיל המשחק, אלא איך הוא ייגמר. משטח התיק שמופיע בתמונה הזו, אלה פשוט ריבועים של תיק מוקשה מאוד שהוכנו במיוחד לצורך המשחק הזה. הסלים קצת קשים כאשר הכדור פוגע בטבעת, הוא קופץ רחוק מאשר כרגיל, אבל בסך הכל שתי הקבוצות התאמנו את אותו מספר פעמים ושתיהן רגילות באותה מידה למשטח הזה. לא זה מה שיכריע, אולי הדיקט הזה יעץ במקצת את קצב המשחק, אבל זה לא יהיה גורם בתוצאה. מכבי תל אביב מתייצבת למשחק ה-137 שלה בגביע אירופה. 76 ניצחונות, 58 הפסדים, 11,403 נקודות זכות, 10,960 נקודות חובה. ב-1958 באולם של צפיה בבוקרשט זה התחיל בהפסד, אבל מאז ב10 השנים האחרונות, אולי 13 השנים האחרונות, הלכה וכבשה לעצמה מכבי תל אביב מקום של כבוד בצמרת האירופית, וב-77 אף זכתה בניצחון 78-77 על מובינג'יר ג'יוורזה בגמר הבלתי נשכח בבלגרד. ועכשיו בכל צהוב מול לבן הם מתייצבים מול ריאל מדריד. והכדור של סילבר. רלף ליין ביקש מהם בתדריך להתחיל לאט ובטוח. סילבר מנסה, הזריקה הראשונה במשחק בחוץ. והכדור של מכבי תל אביב. העצבנות גדולה בשתי הקבוצות. ברי סילבר. עבירה של קורבלט. פרי. סילבר בפינה השנייה לוויליאם.
שתי נקודות ראשונות של ארל וויליאמס. שבירה אישית של מכבי תל אביב. הרואסי על ברבנדר, מיקי על קורבלן. ווליאן בחוץ וויליאמס על כדור חוזר. פרי לוויליאמס. עוד שתי נקודות של ארל וויליאמס. קורבלן ממהר עכשיו. שרביאק. ווליאן. קורבלן. שרביאק. ווליאן. בפנים. שתי נקודות ראשונות של רפאל ווליאן. שמונה עשרה דקות 45 שניות למחצית. פרי לא טוב לוויליאמס, והספרדים ממהרים, זהו קורבלן. רנדי מייסטר היה במקום כדי לתקן. שוויון בתוצאה. 18 דקות 23 שניות למחצית. ברקוביץ'. פרי. סילבר, לא טוב. סילבר שוב על הכדור החוזר, ואין סל. קורבלן ממהר, ועכשיו ברבנדר. עבירה הראשונה של הרואסי, השומר על וויין ברבנדר. ברבנדר לוויליאן. עבירה של פרי. וצעדים פוסק שופט אחר. האם העבירה נרשמת? לא. כדור למכבי תל אביב. אין עבירה. צעדים לפני העבירה. ברקוביץ'. פרי. שתי נקודות ראשונות של אולסי פרי. ווליאן. סילבר טוב מאוד וחזק מאוד, ועבירה של שרביאק. עבירה של וולטר שרביאק על סילבר. שתי נקודות יתרון למכבי תל אביב. 17 דקות ו12 שניות למחצית. ברקוביץ'. וויליאן. בחוץ קורבלן על הכדור החוזר. שרביאק. מייסטר. ווליאן. סילבר שלח יד ארוכה. והכדור של ריאל מדריד. עבירה שנייה למוטי הרואסי, שחלפו 3 דקות ו20 שניות מתחילת המשחק. שרביאק. ברבנדר. שתי הנקודות הראשונות של וויין ברבנדר. Motti Arossi, zweites Foul, auch an der Anzeigetafel zu sehen. סילבר. וויליאם. 6 נקודות לארל וויליאם. קורבלן.
רוליאן. בחוץ, והכדור של הרועסקי, כדור מן הצד למכבי תל אביב. פרי. מיקי ברקוביץ' לא הצליח, בקביעת המשך קורבלן ממהר. 2 נקודות של חואן אנטוניו קורבלן. שוויון 8, 15 דקות, 37 שניות למחצית. ברקוביץ'. קורבלן. רבנדר. שרביאן. מייסטר. בחוץ ברקוביץ' על הכדור החוזר. חוסר ארגון בשתי הקבוצות. ארל וויליאמס. מייסטר בפנים. 2 נקודות של מייסטר. 10-10. ברקוביץ'. ספירה לא טובה, מיקי פתח את המשחק לא טוב. ו2 נקודות ראשונות של וולטר שרביאן. יתרון ראשון לריאל מדריד. ספירה לא טובה, ארל התערב שם שלא לצורך. מכבי תל אביב מבולבלת בדקות הללו, ומייסטר מעלה את ריאל ליתרון של 4 נקודות. פרי. לידי טל ברודי, הקפטן של מכבי תל אביב ב-77, שהוזמן על ידי הקבוצה ללוות אותה אל הספסל. טל, חלפו 6 דקות מתחילת המשחק. שתי הקבוצות שלא קצת מבולבלות. אני לא הייתי אומר מבולבלות, אני עוד לא, קבוצות לא השתחררו מהמתח שישנו במשחק גמר. שתי קבוצות התחילו בשמירה האישית. מכבי לקחו סיכום שלקח את מוטי הרועסקי על וויין ברבדר, זה סיכום שהוא לא יקבל פאולים. מאוד קשה לשמור. מיקי צריך לקחת את קורבלן, שזה גם דבר קשה, אבל מנסים לעצור להם את התקפת מתפורצת, שכל טוב יחיה שווה. אם מכבי מתחיל לקלוע מבחוץ, אני חושב אנחנו נקפוץ ליתרון. כלומר, מכבי תל אביב צריכה לעשות עכשיו מה? בינתיים מכניסים את הכדור למטה, עד שקליעות הקלעים חוץ מנסים להשתחרר מהמטה. יופי מיקי. ו2 נקודות של מיקי ברקוביץ'. ועבירה נגד מיקי. מיקי פתח את המשחק רע מאוד, אבל עכשיו אולי הסל הזה ייתן לו עוד ניצחון. הסל אני חושב להשתחרר אותו. לו צריך להתחיל לקלוע מבחוץ. אולי ג'ימבו צריך להיכנס גם אולי להתחיל לקלוע. בינתיים על הלוח, על הריבאונדים, אנחנו בסדר. ארל עם היד לא מנסה להפריע לו, הוא מזיק את זה. הוא משחק עם כאבים, ובינתיים הוא עושה עבודה יוצא מן הכלל. תודה רבה טל, אנחנו נמשיך ונשמע אותך בהמשך השידור כמובן. ועבירה של ברבנדר. Wayne Brabender, Real Madrid, erstes Foul. Nummer 4, Number 4, first Foul. Wayne Brabender. 14-10, הסל של ברקוביץ' לא נחשב קודם לכן בשל עבירה. 13 דקות ו19 שניות, הכדור אל סילבר בפינה. וויליאן, פרי, טוב מאוד מעל רוליאן. יפעה יפה מאוד, הולסי את רוליאן. הכדור של הספרדים. ברבנדר, קורבלן. נשאר חופשי לשנייה אחת
וריאל שוב ב4 נקודות יתרון. פרי. טוב מאוד, אולסי פרי. שרביאק. קורבלן. חטיפה טובה מאוד והכדור כמעט. כן, הכדור של מכבי תל אביב בחטיפה יוצאת מן הכלל של ארל וויליאמס. וג'ים בורטרייט נכנס עכשיו למשחק במקום מיקי ברקוביץ'. מיקי יצא לנוח, להתרכז קצת. בורטרייט כדי לנסות ולדרוך מבחוץ. סילבר. הרואסטי. סילבר. מכבי תל אביב. מכבי תל אביב יפקע את הכדור. רבנטר. רוליאן, צד שני לשרביאק, חופשי בפנים. 4 נקודות של וולטר שרביאק. 11 דקות 46 שניות למחצית. פרי מתרומם שוב. בחוץ וויליאן. בחוץ וקורבלן קלט את הכדור, חוזר ממהר. כדור של מכבי תל אביב. סילבר. לא הולך. שרביאק. רבנטר. קורבלן. חסימה טובה מאוד. ועכשיו קורבלן למייסטר ל2 נקודות יפות מאוד של הספרדים. רנדי מייסטר עמל את הפעולה היפה בצד קורבלן, ומיקי ברקוביץ' כבר מוכן לשוב ולהיכנס למשחק. 6 נקודות יתרון לריאל. ורלף קליין שומר את פסקי הזמן לשלב מאוחר יותר במחצית. 10 דקות 38 שניות לסיום של המחצית הזאת. בורטרייט ניסה פעם ראשונה וגם זה לא הולך. שרביאק. ועוד 2 נקודות של רנדי מייסטר. ריאל מדריד טיפסה ליתרון של 8 נקודות. בורטרייט. לא טוב, וויליאם. בפנים. (22-16) לריאל. קורבלן טוב מאוד. מכבי תל אביב עכשיו בשמירה אזורית. שרביאק. קורבלן. והכדור של ריאל. מן הצד. משחק יוצא מן הכלל של קורבלן שמצליח גם לחלק כדורים וגם לקלוע. 6 נקודות עד עכשיו. 8 נקודות יתרון לריאל. 9 דקות 23 למחצית. וויליאם מול מייסטר. בחוץ הכדור שוב של וויליאם. העבירה של השחקן התוקף, העבירה של וויליאם. והפריצה של חואן קורבלן, המסירה המצוינת שלו לרנדי מייסטר. כדור טוב לרוליאן, ועוד 2 נקודות לריאל. מסירה טובה מאוד לרוליאן. 10 נקודות יתרון לריאל מדריד.
ועבירה של מייסטר. כדור מן הצד למכבי תל אביב. פרי, בוט רייט. 2 נקודות ראשונות של ג'ימבו. ההגנה עכשיו חייבת לבלום את הספרדים, אבל זה קשה, שרוליאן בכושר מצוין. Für die Gäste, die die Anzeigetafel nicht sehen können, Spielstand 6 נקודות לרוליאן. 23 Sekunden zu spielen, 28:18 für Real Madrid. ארואסי. פרי, בוט רייט. ברקוביץ' עכשיו, ועבירה של רוליאן. Erstes Foul Nummer 12 von Maccabi Luis Silva. First Foul Number 12 Luis Silva, Maccabi Tel Aviv. ברקוביץ'. ו-28-20, 8 דקות ו2 שניות למחצית. רבנדר. קורבלן. סרביאק. מסירה טובה למייסטר. רוליאן. לפנים. שמונה נקודות של רפאל רוליאן. 10 נקודות יתרון לריאל. פרי, וויליאם. והרבה זמן, 12 נקודות של ארל וויליאם. אבל הבעיה היא בהגנה. לא מצליחים להחזיק את הספרדים. רבנדר. סל בעבירה. סל של מייסטר. ו60 הספרדים הם שנותנים את הטון שכל הישראלים שותקים במקום לעודד את הקבוצה שלהם. מייסטר החטיא והכדור של מכבי תל אביב. ברקוביץ'. ארואסי. בוט רייט. 50. שרביאן. מייסטר ניסה בכוח רב והכדור של פרי. של ארואסי, ברקוביץ' רץ איתו. ארואסי מנסה לבדו חזק מדי, לא טוב. קורבלן ממהר, לשרביאק. ועבירה של פרי. עבירה של פרי. Nummer 8 von Maccabi, Olsi Peri, zweites Foul, second foul, Olsi Peri. פרי יוצא החוצה, סילבר חוזר. Spielerwechsel bei Maccabi, Nummer שרביאק, מייסטר, קורבלן, רבנדר. ושוב מייסטר מתחת לסל. הספרדים מצליחים לעשות את התרגיל הזה יותר מדי פעמים.
ג'ים בורטרייט בכושר שלייה טוב מאוד. טל ברודי, חזרת עכשיו מן הספסל. מדוע מכבי תל אביב לא לקחה פסק זמן ב-16 דקות? Come on, Earl. טוב, ג'ימבו נכנס למשחק, נתן לנו את קליעות מבחוץ והצטרפנו, אבל הבעיה העיקרית עכשיו זה שמירה על שתי גבוהים, את רולן ומייסטר, מתחילים להיות פנוי יותר מדי. והנה צ'רביאק מתחיל. אבל בינתיים סוגרים את ברבנדר, אבל בעיה פתאום את השחקנים שלא עושים לנו את הבעיות. מייסטר פתאום מתחיל מתחת הסעה יד ימין ויד שמאל. השמירה הצליחו את השמירה, היה לנו איזה ריס קצת, חזרה לאישית, ג'ימבו עושה את העבודה יוצא מן הכלל, הוא השאיר אותנו במשחק. האם מה הרגשה עכשיו על הספסל? יש הרגשה של מתח של אי-נוחות שרוליאן ומייסטר, שני השחקנים הטובים ביותר של ריאל. בוודאי יש מתח, רלף יודע בוודאי טוב שרולן יוצא לנו בעיות. מייסטר גם כן הוא אמר יעשה לנו את הבעיות, אבל קשה קצת בשמירה. מתרכזים על צ'רביאק וברבנדר, ופתאום אלה מתחילים לקלוע. צריך מישהו להתחיל לעזור לג'ימבו עם הקליעות מבחוץ. הרועצי מאוד לא מרוכז. אני רואה שפרי מתכוון להיכנס חזרה, בניסיון בוודאי לעצור את הכדורים ממייסטר, מלהגיע אל מייסטר. אני מבין שאתה מאמן את המשחק. אני שואל. אתה יכול לשאול, אבל רב צריך לאמן. כמה מזה. טוב, לפחות ברבנדר ראינו את היד היום. עוד פעם ג'ימבו. יופי. אוקיי, מתחילים בקצב יוצאים, אנחנו עוד פעם משחק, וג'ימבו ימשיך לקלוע. נעשה לנו קצת נקודות מילוב, ומיקי מתחיל להשתחרר, ואני חושב הוא גם יגמור די טוב. לא! הנה עוד פעם עם הגבוהים. ושוב הגבוהים של ריאל, מייסטר ורוליאן, שעושים את העבודה הטובה מאוד לריאל מדריד. ומכבי תל אביב תצטרך למצוא בהפסקה פתרון לבעיה הזאת. צריך כמו את השמירה של הספרדים, הם עושים סינקינג. הם נותנים לנו את הקליעות מבחוץ וסוגלים קצת את וויליאם ולו ובפנים את אופי כשהוא היה מתחת הסל. אולי אנחנו צריכים לשנות ולעשות, במקום לרחוץ מבחוץ גם לעשות סינקינג עכשיו ולהתחיל לרדת את השמירה שזה יהיה יותר מרוכז מתחת הסל. תודה רבה טל, אתה יכול לחזור לספסל. ושש, 44, דקה 49 למחצית. פרי לבורטרייט. ועכשיו הפתעה של ג'ימבו צ'רביאק. ברבנדר, רוליאן. כדור מן הצד. Erstes Foul von Nummer 5, Shoki Schwarz, Maccabi. סילבר יוצא, ארל וויליאמס חוזר למגרש. 12, Earl Williams und Lou Silva. קורבלן. Spielstand 44-36. צ'רביאק. 45-36. עבירה של אולסי. דקה 25 למחצית, ברבנדר. Drittes Foul, חוסם third לצ'רביאק. foul, Olsi Perry Nummer 8, נוספות Maccabi. של צ'רביאק. 8 נקודות של צ'רביאק, ועכשיו מתחת לסל זה לא הולך. וויליאם שוב מנסה. ושוב זה לא הולך, ושוב וויליאם. ברקוביץ'. מן הפינה שהוא יכול וצריך לקלוע. צ'רביאק עכשיו. מייסטר. תרגיל יפה מאוד. ושתי נקודות של רנדי מייסטר. 18 נקודות של מייסטר. זאת ההפתעה הגדולה. אם כן שהכין לא 2-7 מכבי תל אביב. 10. Mannschaftsfoul, Maccabi Tel Aviv. פרי. לא טוב, ואין כדור חוזר.
23 שניות. ברבנדר ממש מחטיא ללא הרף, ועכשיו גם ביצע עבירה שלא הולך לשחקן ומבצע את העבירות שלו בתדירות גבוהה יותר. רסלן מסמן להם רק טריקה אחת, 22 שניות, ואם אפשר לצמק את ההפרש ל8 נקודות ולהתארגן אחר כך בהפסקה. ברקוביץ', עבירה של קורבלן, 9 שניות למחצית. מיקי ברקוביץ' זכאי לשתי זריקות עונשין, 3 ניסיונות כדי להשיג 2 זריקות בפסק זמן של הספרדים. מכבי תל אביב אולסי פרק עלה 6 נקודות, ברקוביץ' 6, סילבר אף לא נקודה אחת, וויליאמס 14 נקודות וג'ים בורטרייק 12 נקודות. טל כבר ירד שוב אל המגרש, המתיחות שלו היא כל כך גדולה שקשה אפילו לשאול אותו. ברקוביץ' מצליח להתרכז. אישית על כל המגרש, 6 שניות. סרביאק מתרומם. בחוץ הכדור של מיקי ברקוביץ'. ומחצית 40 למכבי תל אביב, 48 לריאל מדריד. ומחצית ראשונה לא כל כך טובה של מכבי תל אביב, מפתיעה מאוד מבחינת הטקטיקה. אמרתי בתחילת המשחק שלשתי הקבוצות האלה קשה להפתיע אחת את השנייה. הנה ראיתם במחצית הראשונה מה גדולה הייתה הטעות שלי, אבל באולפן בירושלים יושבים מומחים שהיה להם זמן להסתכל על המשחק יותר בנחת, ואני מחזיר את השידור עכשיו להפסקה. אנחנו נשאר איתכם כמובן, אבל נצרף אלינו את ניסים קיוויתי והצוות שלו בירושלים. לשמוע את האוהדים לא, הם פשוט נעלמו דום, רמת השאגות והעידוד שלהם ירדה עם רמת הקבוצה. אבל לפנינו מחצית שנייה, 8 נקודות פיגור ותקווה. ברקוביץ', ארואסטי, וויליאמס, פרי וג'ימבו מול רנטי מייסטר, ויין ברבנדר, קורבלן, רוליאן ושרביאק. 20 הדקות האחרונות במשחק, הגורליות, הקובעות. מייסטר מול וויליאם, והכדור של הספרדים של קורבלן. ארואסטי על קורבלן, כדור אל רוליאן, 2 נקודות של רוליאן. ארואסטי, בורטרייק, ה-14 נקודות של ג'ימבו. קורבלן, רוליאן, רפאל רוליאן בכושר מדהים. פרי לא טוב במסירה שלו לוויליאמס, ברבנדר השתלט על הכדור ועכשיו קורבלן. עושה המשחק של ריאל שגם הוא נמצא היום בכושר טוב מאוד. עכשיו כדור של וויליאמס, של מיקי ברקוביץ'. האם זאת התקפה מתפרצת? מיקי ברקוביץ', לראות אותו מחטיא התקפה כזאת, והסל נחשב עבירה של פרי.
18 דקות 47 שניות לסיום המשחק. וויין ברבנדר יכול לעלות את ריאל מדריד ליתרון של 14 נקודות. Spielerwechsel bei Maccabi Tel Aviv. Es kommt ins Spiel die Nummer 12. מיקי יצא החוצה, סילבר ייכנס. לוסילבה. לו סילבר שבדרך כלל מצטיין מול ריאל מדריד. זאת רק ניקה אחת של ברבנדר, 13 נקודות יתרון לריאל. הרואסי. סילבר. הרואסי. שמירה אזורית טובה מאוד של הספרדים. בורטרייט. בחוץ כדור חוזר של בורטרייט, עבירה של קורבלן. פרי. לא טוב אולסי פרי. 4 עיבודי כדור. ומיקי יחזור למגרש. בינתיים קורבלן. רוליאן. וסרביאן. וסר בחוץ. שוב בחוץ. הכדור של סרביאן, אבל אמירה של מייסטר. עבירה רביעית של רנדי מייסטר. 4 עבירות, זה כבר יקשה עליו קצת לשחק. וויליאן, טוב מאוד. קורבלן ממהר את סרביאן. וויליאן. בחוץ, ברקוביץ' על הכדור החוזר. והרואסי. עבירה של הרואסי. מיותר לחלוטין. 3 עבירות למוטי הרואסי, וזיסמן ייכנס להחליף אותו. אבל שדווקא בגמר מוטי הרואסי לא בשיאו. רוליאן חופשי, קצת תרדמה במכבי תל אביב. והכדור של מייסטר, מיקי נלחם. והכדור של מכבי תל אביב. אילו ההתקפה המתפרצת הקודמת הייתה סל זה, היא יכולה הייתה להיות נקודת המשנה. מיקי. והשופט האיטלקי חוסק כדור לריאל. ברבנדר. לקורבלן. 11 נקודות ו-17 דקות לסיום המשחק. מייסטר. וויליאן. ומה פוסק השופט? כדור ביניים. לא, עבירה להרואסי. עבירה להרואסי. וזיסמן נכנס למשחק. בינתיים, כאן ראינו, השופט היה קרוב מאוד לאירוע, והוא פסק עבירה להרואסי. גם קודם לכן, הרואסי עם 4 עבירות. זיסמן במגרש. וברקוביץ' מול ברבנדר. מיותר לחלוטין, זה היה מיותר לחלוטין. סרביאן מן העבר השני, מחטיא הכדור של וויליאן, של סילבר. גם ריאל לא טובה בדקות הללו. הרצון של מיקי לנסות ולהכריע עכשיו את דקות ההכרעה הוא כל כך עז שהטעויות הן רבות. עכשיו בורטרייט מחטיא גם הוא. והכדור של הספרדים.
דקה ללא נקודות משתי הקבוצות. רוליאן, שרביאק. טוב מאוד בוטרייט. והכדור של הספרדים מן הצד. שרביאק. מיקי, כמו רוח! יש! שרביאק. ועבירה של רוליאן. 15 דקות, 37 שניות לסיום המשחק. בוטרייט. הפנים צימבור. 16 נקודות של בוטרייט, קורבלן ממהר. עבירה לזיסמן. אחד האוהדים של מכבי תל אביב לא שלט בעצמו והם קרובים מדי למגרש. כדור של ריאל. דקות של בלבול בריאל. על מייסטר עכשיו לבדו והכדור כמעט נחטף ממנו. צעדים של מייסטר. צעדים של מייסטר. עבירה של סילבר ששופט אחד ראה והשני לא, מחזירה את הכדור לריאל מדריד. רוליאן בפנים. סילבר והכדור של ברבנדר של קורבלן. שרביאק מדייק. וריאל חוזרת ליתרון של 11 נקודות. 14 דקות ו-40 שניות לסיום. הסל נחשב. הסל נחשב. סילבר יוצא, אולסטיפרי חוזר. וויליאם ספק חבטה ביד ימין. אתם רואים את התחפושת המאתרת את פרק היד שלו. לגבי שחקן ששיתופו הוטל בספק עד היום. 18 נקודות והרבה מאוד כדורים חוזרים. זהו מאזן יוצא מן הכלל. 14 דקות 32 שניות. ויש על וויליאם. שרביאק. רוליאן. חסימה נפלאה של וויליאם. עכשיו צריך להשלים את זה בסל. מיקי. בחוץ וויליאם של הכדור חוזר לו. אבל מיקי מאבד את הראש. עבירה של בוטרייט. עבירה של בוטרייט. ההגנה של מכבי תל אביב השתפרה ללא הכר. אבל הניסיון למהר שמיקי ברקוביץ' לא מרוכז עוד לא מצליח. קורבלן השיג נקודה אחת ועכשיו הוא שומר את מכבי תל אביב לפני ההתקפה המתפרצת. זיסמן. עול כבד מוטל עליו עכשיו של הרועסי 4 עבירות. בוטרייט. בפנים! 18 נקודות של ג'ימבור.
7 נקודות יתרון לריאל, 13 דקות 41 שניות. ברבנדר מנסה. בפנים. וויין ברבנדר. 7 נקודות. וויליאם. עבירה של וויליאם. שלוש עבירות לרפאל רוליאן, 4 עבירות למייסטר, ומיקי יצא החוצה במקום חנן. חנן ייכנס לשחק, חנן קרן. מיקי קצת לנוח ואולי להתרכז יותר. זריקה הראשונה של וויליאם בחוץ. יש לו עוד ניסיון אחד. ורק 7 נקודות יתרון לריאל. היו להם כבר 13. עבודה טובה מאוד עשתה מכבי תל אביב אחרי 2 הדקות הראשונות של הפתיחה. עכשיו שטרביאק מתרומם. קרן. אין למי למצוא, עכשיו קרן בחוץ. והכדור של ריאל. והמסירה של קרן לפרי הייתה רעה מאוד. קורבלן. אזורית של מכבי תל אביב. רוליאן. שטרביאק. רוליאן. בפנים. 20 נקודות של רוליאן. פרי מנסה. בפנים. שטרביאק. קורבלן. ברבנדר. קורבלן מנסה בעצמו בפנים. היו להם דקות של רפיון, הם חזרו לדייק מאוד בזריקות שלהם. דיקמן לפרי. טוב אולסי פרי. 10 נקודות של אולסי, הספרדים ממהרים ברבנדר עכשיו. רוליאן קצת עייף. ידיים, אומר להם רז, ידיים. להרים ידיים ולנסות לחטוף את הכדור. שטרביאק. ברבנדר. עבירה של קרן. רוליאן. סל יפה מאוד שלו. 22 נקודות של רפאל רוליאן. בורדרייט מחפש להשתחרר. בחוץ הכדור של מייסטר. 10 דקות 57 שניות. שטרביאק. קורבלן. ספרדים חזרו ל-11 נקודות יתרון. וברבנדר מעלה אותם ל-13 נקודות יתרון. הספסל של מכבי תל אביב חייב לעשות משהו עכשיו. נקודות של פרי.
נשכח על הספסל, מיקי ברקוביץ' פשוט נשכח על הספסל. הסל נחשב, החסימה הייתה מעל הטבעת. הסל נחשב בעבירה. פסק זמן של מכבי תל אביב 9 דקות ו50 שניות, 13 נקודות פיגור. טל מודי הגיע עכשיו מן הספסל, ניתן לו כמה שניות להתאושש. 14 נקודות יתרון לריאל מדריד. ויסמן, פרי, וויליאמס, עבירה של קורבלן על וויליאמס. חמש עבירות לקורבלן. וואן קורבלן, האיש שעשה את המשחק לריאל, יוצא החוצה. טל. אולי זה יהיה ברייק או יתרון שלנו עכשיו שקורבלן יצא. שתי קבוצות שומעים עכשיו באזורית. מכבי עכשיו יש קצת יותר סבלנות בהתקפה ומצפים לקליעה טובה יותר. אוסי יתחיל להיכנס יפה מאוד במשחק. עוד פעם. עבירה של ברבנטר. תפינות פעלים, אנחנו במצב יחסית שווה, אבל אולי, עם עוד קצת מזל, עוד כמה שחקנים שלהם יצאו. מכבי תל אביב שיחקה טוב מאוד בחמש הדקות האחרונות השניות של המחצית השנייה, אבל אז הספרדים חזרו לעצמם. בסדר, בהפסקה רף ניתן אירוע לשחקנים, הגדילו את רוח לחימה ונלחמים ממש נותנים את כל המאמץ, כל שחקן על המגרש. עכשיו יורנטה שהחליף את קורבלן. עכשיו זה הזדמנות, צריך לחטוף כמה כדורים ולהישית. הספרדים שיחקו עם אותם 5 שחקנים עד עכשיו שקורבלן יצא ב5 עבירות. יורנטה שעשה הרבה צרות במדריד. שרביאק עכשיו. עבירה של וויליאמס. הייתי מדליק עם הספרדים, היו לחזור לאזורית, ככה אנחנו יכולים למשוך עוד קצת פעלים. כל המשחק ניסינו להכניס את הכדור מתחת הסל, הצלחנו למשוך פעלים מהגבוהים של הספרדים, אבל בהגנה נשארו את אותו בעיה בין וולן ומייסטר שעושים את הסלים כלים, ושרביאק יחסית הגביר קצת למשחק. שומעים מהפעם זה טוב מאוד. X 23 נקודות של וויליאן. פרי לוויליאן. יופי. עבירה של מייסטר. מייסטר יצא. יופי. 5 עבירות לרנטי מייסטר. ובכן טל, 8 דקות, 56 שניות. קורבלן בחוץ, מייסטר בחוץ. אני חושב אנחנו נעשה את זה. הזדמנות טובה, אנחנו צריכים לעשות הרבה לחץ בשמירה, כדי להתחיל לעשות טעויות בין השחקנים יחסית שלא סופרו, נכנסו למשחק, כן גם לעשות את הטעויות האלה ליתרון שלנו. 65, 77, 12 נקודות. ארל וויליאמס יוכל להתאמן עד כדי 10, והכל יתחיל מחדש כשיש עוד מספיק זמן לנצח את המשחק. האם הם יכולים לעשות זאת? 5 שחקנים בצהוב על המגרש, עוד 5 על הספסל.
ושני מאמנים שמאמצים את כל כוחותיהם כדי לנסות ולמצוא פתרון. אני חושב עוד מעט בעצם מיקי יחזור קצת למשחק, נתחילו, עד היום היה לנו רק פעם אחת התקפת מתפרצת, אנחנו רוצים לחפש כמה סלים קלים, ועם הגבוהים שלנו יכול להתחיל להוציא את הכדור קצת יותר מהר. אני חושב המחירות לחזור לתוצאה יהיה בדרך בהתקפת מתפרצת. אני חושב מיקי יחזור. אין צ'אנס להביא, הכדור מרצד למכבי תל אביב. חנן גרן, כל תנועה עכשיו חשובה. וויליאם הפסיד, יש לו נקודות יתרון לריאל. ריבאונד. גארן חנטר מספר 5, הוא שהחליף את מייסטר, 2 מטרים ושלושה סנטימטרים ולא הרבה ניסיון. ועכשיו מיקי חוזר למגרש, גם סילבר חוזר למגרש, חנן קרן יוצא ופורטרייט יוצא. הצוות על המגרש יכול לעשות את זה. קצת להגדיל את המחירות שלנו בהתקפה בהתקפת מתפרצת, יעזור לנו הרבה. בינתיים ארל הוא היה גדול כל המשחק, אפילו עם הכאבים שיש לו בידיים, הוא מנסה לעשות כל המאמץ. ג'רוויאט לרוליאן, גארן חנטר, יורנסטר. רוליאן ינסה בעצמו, ויש לו יד יוצאת מן הכלל היום. עכשיו ברקוביץ', סילבר, ריסמן, אולסי וארל. לא משתחררים, עכשיו פרי. טעות של אולסי. כדור ארוך לסרביה, אין צהל. עבירה, צעדים לסרביה. כדור אל פרי, אל סילבר, מתרומם. אף נקודה לסילבר, עכשיו מתחת הסל, ברקוביץ', תרפוע מדי. פרי על הכדור החוזר, חזק מאוד, זה עבירה. עבירה של רוליאן, רוליאן עם 4 עבירות. רוליאן עם 4 עבירות. 7 דקות, ב10 שניות, 12 נקודות יתרון לריאל. תשע נקודות יתרון לריאל. אולסי פרי קלה 15 נקודות עד עכשיו. 16 נקודות של אולסי. ועכשיו לספרדים יש חן. יורנסטר. ברבנברג. סרביה. בצורה נפלאה של ברבנברג לסרביה. וויליאם נחשב, בעבירה. טל, תודה רבה לך, 6 דקות 41 שניות, אולי צריכים אותך יותר על התפמן עכשיו. Number 5, second foul for the Carqueta Real Madrid. אולסי פרי. ועכשיו ההגנה, עכשיו הגנה. ג'רוויאט נשמר. חסימה יוצאת מן הכלל בעבירה של וויליאם.
וויליאמס חסם, אבל השופטים פסקו עבירה. וחוזר קרחטה על קו העונשין. קרחטה מדייק. הזמן רץ נגד ריאל ולטובת מכבי תל אביב. אבל האם יש מספיק זמן? פרי, ברקוביץ', סילבר. 2 נקודות נוספות של אולסי, סילבר בכלל לא בכיוון. 20 נקודות של פרי. פסק זמן שופטים, רוליאן נפגע שם בפניו. כדור של הספרדים, 6 דקות ו4 שניות. יורנטה מול זיסמן, פרבטר, רוליאן. הפתעה בכדור של פרי. עבירה של שרביאן. 3 עבירות. ולקבוצה הספרדית 10 עבירות קבוצתיות. כל עבירה תתקן מכבי תל אביב בזריקות עונשין. 5 דקות 48 שניות. שאל אותו אם יש שידור בכלל. הכדור של מכבי תל אביב. מן העבר השני עכשיו, וויליאמס קלט את הכדור. הכדור אל סילבר. רוליאן לא ישמור עליו. סילבר, למה? והכדור חוזר של מכבי תל אביב. וויליאמס, הם לא שומרים, זה בפנים. 83. 5 דקות. האם זו ההתאוששות הגדולה שציפינו לה כל כך הרבה? יורנטה. עכשיו הקהל מתעורר. פרבטר, יורנטה, בפנים. 4 דקות 36 שניות. השעון נגד מכבי תל אביב. חמש נקודות יתרון לריאל. פרי, זיסמן שם, ברקוביץ'. והכדור של וויליאמס, בצעדים של וויליאמס. פסק זמן. פסק זמן של ריאל, וכדור של ריאל.
הטכנאים הגרמנים טוענים שיחידת השידור שלי לא בסדר והם החליפו אותה. תאמרו לי בבקשה מירושלים אם אני נשמע שם עכשיו. פסק זמן של ריאל 4 דקות ו13 שניות, ומכבי תל אביב ביקשה להאריך את פסק הזמן. עכשיו צריך לשחק עם הלב ולקוות לטוב. את התקווה הזאת לא איבדו על הספסל של מכבי תל אביב בכל הדקות, גם הרעות ביותר. יורנטה, ג'רביאק, קרחטה, יורנטה, קרחטה, בחוץ הכדור של פרי. פרי לא איבד את הראש למזלנו. זיסמן, זה נשמר על ידי יורנטה. פרי, עבירה של קרחטה. שלוש דקות 42 שניות. פרדה נכנס למשחק במקום קרחטה. פרדה שחקן הרבה יותר מנוסה מקרחטה. אולסי פרי נתלה 21 נקודות. החטיא את הזריקה הראשונה. השנייה בפנים. ברבנדר ליורנטה. ג'רביאק, רוליאן, עבירה של פרי. ומכבי תל אביב איבדה את אולסי פרי. 3 דקות 34 שניות לסיום. סילבר יחזור למגרש. הקהל מודה לאולסי. 22 נקודות והרבה מאמץ. וסילבר יחליף אותו. אולסי פרי, קשה לראות למי הוא בדיוק מפנה את הזעם שלו, אבל רוליאן על קו העונשין והוא מחטיא את הזריקה הראשונה. חמש נקודות יתרון לריאל. 3 דקות 33. סילבר לוויליאמס. הכדור של מכבי תל אביב. וויליאמס מחפש שם שרוליאן יבצע עליו את העבירה החמישית, אבל השופטים יודעים את זה והם מסתכלים בשבע עיניים. בוטרייט. ברקוביץ' מנסה מרחוק ביום לא טוב שלו. למה הוא זורק מרחוק? עבירה של סילבר. 3 דקות ו8 שניות. ועל קו העונשין מתייצבת כל האחריות שיש לריאל מדריד. וויין ברבנדר. שתי דקות טובות יכולות להעניק למכבי תל אביב את הגביע.
האם הן תבונה כשריאל בלא אוויר נאבקת עכשיו בוטרייט? שתי דקות 42. ברבנדר, שטרביאק, הם ימצאו את כל 30 השניות שלרשותם. יורנטה, שטרביאק מנסה, ברבנדר, רוליאן החטיא, ועל הכדור החוזר פרדה. יש להם עוד 30 שניות. 2 דקות 21. וויליאמס חטף את הכדור לברקוביץ'. מה זה משחק? מכבי תל אביב מאבדת בעצמה את הכדורים בטיפשות, בחוסר אחריות. Zweites Foul, second foul, Nummer 11, Number 11, Shmuel Zisman, Maccabi Tel Aviv. 2 דקות ו10 שניות, ושוב ברבנדר על קו העונשין. ברבנדר החטיא זריקה אחת. כמה תקוות זורחות ושוקעות כאן בשניות. ברקוביץ', כדור של מכבי תל אביב מן הצד. דקה 53. שוקי שוורץ ייכנס למשחק במקום מיקי ברקוביץ'. כמה חבל ששחקן כמו מיקי ברקוביץ' אינו מצליח למצות את יכולתו דווקא ביום כזה כמו גמר. שוורץ לזיסמן. בוטרייט מחפש עמדת קליעה. ואין עבירה. הכדור של הספרדים. דקה 36. שטרביאק, יורנטה, ועבירה של זיסמן. דקה ו17 שניות. יש לריאל אפשרות לעלות ליתרון של 8 נקודות, אבל הם מעדיפים להוציא את הכדור מן הצד כדי להרוויח עוד שניות ועוד שניות. אתם בבית כבר יודעים, וזה לא ישנה אם אומר זאת, המשחק הזה הוכרע. רוליאן, עבירה של סילבר, והמאמן הספרדי אומר להם לא לזרוק, להוציא מן הצד. להוציא מן הצד. 56 שניות. והספרדים איבדו עכשיו את הכדור. 50 שניות לסיום. כדור אל בוטרייט. ועבירה של פרדה. בוטרייט כלה 20 נקודות. יש לו עוד 2 ניסיונות. הספרדים מוצאים את הכדור, יש להם 10 שניות כדי לעבור את מחצית המגרש. יורנטה, שטרביאק, פרדה השתחרר,
יש לו זמן. יורנטה. פראדה. לא נעים להסתכל עכשיו שיורנטה זוכה שוב בכדור לבראבנדר שמסיים בסל. לא, אין סל. כדור מן הצד למכבי תל אביב, 15 שניות לסיום. וסילבר לא מצליח אפילו עכשיו. שוורץ, מחטי, בוטרייט, מחטי, שנייה אחת, וזהו זה. ריאל מדריד זכתה בגביע אירופה 89-85. אין ספק, הקבוצה הטובה יותר זכתה בגביע אירופה. 89-85, כשמכבי תל אביב הייתה למטה מרמתה. גביע אירופה לריאל מדריד. הקבוצה המפוארת הזאת, בעלת המסורת הארוכה, מביאה לביתה את גביע אירופה בפעם השביעית. אף קבוצה או מועדון באירופה אינם יכולים להתגאות במאזן שכזה.